בריאות, כאן שוגי בעוד סרטון חדש, והיום בסרטון אני הולכת לשחק מיינקראפט, רק לא ממש מיינקראפט. טוב, אתם תבינו. יש לי 15 לייקים, מקודם היה לי רק 2 לייקים, ואני לא מבינה איך תוך 2 שניות זה הפך ל-15. טוב, ויש לי 87 יהלומים ו 150 כסף. יאללה, אז בואו נתחיל בסרטון. רגע, אני יכולה בואו ננצל רגע את הראייה ונעשה ככה. דקה. אני יכולה להראות לכם את כל מה שבניתי. רגע, אופה. יופי. תביא את הלכלוך המסך. טוב, אז כמובן את זה בניתי, דבר ראשון. את זה. הראשון. זה עם 2 קומות, דבר ראשון. השני עם 2 יציאות, זה מגניב, וכניסות. אתם יכולים גם לראות פה את הכל. אני אעביר לאט לאט, כי אין לי כוח להסביר עכשיו הכל. אז הנה, אני מעבירה לאט לאט שתראו טוב. טוב, אז חברים, אני מקווה שראיתם והכל בסדר. טוב, אני יכולה עכשיו להראות לכם את הבתים שאני בניתי בלי הוראות, כאילו יש לזה הוראות. אני יודעת שאתם לא... בואו נראה, אנחנו ככה, אופה, איפה נבנה את זה? אני יודעת שכבר בניתי את זה. אני רק פשוט רוצה לבנות איתכם פשוט רוצה לבנות איתכם. בואו נעשה את זה על העץ, זה מגניב. סתם בואו. טוב, יאללה. בואו נעשה. לא, כאילו. לא, ככה. לא. כן. אוף, אין לי מספיק יהלומים, אני לא יכולה לבנות את זה. תמיד חלמתי בית בשמיים. הייתי כמו דבורה. איך רואים כאן רק את הסוסים ואת האנשים? טוב חבר'ה, אני עושה פרסומת, אני עורכת את זה, כאילו אני לא, קיצור, ככה. פרסומת בשביל לקבל יהלומים, סבבה? סבבולי. רק 3, מה זה? הייתי פרסומת ארוכה, יש לי 90. טוב, עד אז לא יהיה לנו מספיק. טוב, הפסל מתנה שלנו, שבדיוק עשיתי סרטון קודם, רק שהוא לא יכול לעבוד, על איך עשיתי את זה. כאילו רק את החוטים כאן. טוב, בוא ניכנס אל החווה. פיצית. יש לי ארנבונת, אתם יודעים את זה כבר, כי ראו בתמונה. פיצה פודלה, פיצה. אתם רואים אותה?
אני לא ממש. אני רואה אותה, אבל לא ממש. זה לא תנור, אל תדאגו, אל תדאגו. קיצי קטנה. מה? איך הסתגרתי כאן עכשיו, באמת? הנה, זה המצב. טוב, הנה, אני רק... איפה פיצה? פיצה. תראו איזה ארנבונת. תראו איזה מצפונת. מתוקונת ויפונת. יפה, תראו איזה מתוקן. יפה. לא, פיצית. לאט מסתגרת כל הזמן, איך את מסתגרת? זה היה בפנים, זה היה בפנים. טוב. טוב. אני עכשיו אכנס בכל הערוצים ואראה לכם, זה הבית קולנוע. הנה, פה נשב, הספה עם פופקורן ושלט, שאין לי באמת שלט. אתם יודעים במה אני מקנאה? יש פעמים שאני נכנסת אל עולמות, ויש להם את הדברים הכי שווים בעולם. אתם מבינים? כמה זה שווה? אני רצח מקנאה, אבל רצח. מי שיש לו עולמות כאלה מטורפים, עם דברים כאלה יצירתיים, והם טובים בזה והכל, תנו לייק, תנו סאב. וטוב, אני ממש רוצה, שיהיה לי את כל החיות. רגע, דבר ראשון. את כל מה שיש לי פה יש לי. כל מה שיש לי פה יש לי. חוץ מהדגל. אני יודעת, רואים שיש לי אחד. הלוואי אני תמיד רוצה שיהיה לי מכל הדברים כאן 100,000. נעבור לבא. גם פה כל הדברים. וואי, יש פה קיריים עם תנור מתחת, יפה. כל הדברים שיש פה, אני רוצה שיהיה לי. נעבור אל הבא. קדימה. וכל החיות שיש כאן, אני אשמח שיהיה לי. אני תמיד רציתי את הדוב פנדה. תראו איזה חמודשיק. והינשוף, זה הדבר הכי חמוד בעולם שראיתי. הינשוף יותר מהדובי. ככה אני אומרת. הינשוף, הדבר הכי חמוד בעולם. זה הדבר הכי חמוד בעולם. נראה, מה זה מטוסים? וואי, אני מתה על זה אני מתה. יופי. טוב. גם פה אני רוצה הכל. אני רוצה כל מה שיהיה לי. גם פה אני רוצה הכל. פה אני רוצה הכי הכל. את זה אני הכי רוצה. יופי. טוב, אני... זה לא הראיתי לכם, אני תמיד חלמתי שיהיה לי, אבל יהלומים יש לי. את הלבן הזה, את זה, מה שאתם רואים עכשיו. זה עשוי מכל הדברים האלה. צריך את החומר הזה בשביל לבנות את הדברים האלה. אני תמיד חלמתי לבנות את הפירמידה. הפירמידה היא שלי, הפירמידה שעשויה מחול, לא... שלא תחשבו על משהו אחר.
תמיד חלמתי שיהיה לי פירמידה. פירמידה. את זה הראיתי לכם? את זה תמיד גם חלמתי. פירמידה. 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 כן, פירמידה, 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 פירמידה. פירמידה, פירמידה. טוב, נשים לפידים במקום. איך אפשר? הגעתי לכאן צמודה. וואי, יש כאן יום ענקיסטי. אני רוצה להראות לכם הפתעה, תעצמו עיניים. מי שלא יוצא עיניים, יסתכל על אבנים. יעצום עיניים, מיד, מיד, מיד. נו, תעצמו כבר, באמת. זה הפתעה? נו. נו כבר, באמת. טוב, אני אראה לכם את ההפתעה, אבל עדיין לא לפתוח עיניים מי שבאמת עוצם. 3, 2, 1, טאדה, רגע, שאני לא אסתיר לכם. טאדם, תראו, עשיתי, אופה. תראו, זה מהמם, וואו. כל הפלדים שהם בלילה הם נוצצים, ומסביב יש סגול, וזה כל כך מהמם, זה הדבר הכי יפה שראיתי בחיים. רגע, אני אוהבת לעשות פרקור כזה. ככה, אופה, לעלות פה, ויש! הצלחתי, עליתי על הגג של הבית קולנוע. היי, איזה, מה אתה שם? אני לפעמים כל הזמן חוצבת ערים, כדי שיפנה לי מקום, ואז אני יכולה לעשות בעולם שלי כל מיני דברים מפוארים. אבל בעזרת השם, תמיד רציתי להגיע לענן, אבל אני אף פעם לא מגיעה לענן. רגע. טוב, אז כן חברים, זה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם וחטיפוני בריאות, אני מקווה שניפגש בפעם הבאה. אז יאללה.